הממשלה שלנו תייצג את כל העם. אנחנו נדאג לחלשים. נשרת את העם בגאווה מהאופוזיציה. אנחנו נשקיע בחינוך. ונוזיל את הדלק. אני קוראת לכל המפלגות להצטרף לממשלתי. אני מציע לכולם להמתין לתוצאות האמת. הגיע הזמן לעשות בדק בית רציני. אנחנו נשנה את השיטה. נדרוש תיק חשוב בממשלה הבאה. לא נשב בשום פנים ואופן בממשלה. נקרב את הפריפריה למרכז. נשמור על הביטחון מכל משמר. נחתור לשלום עם כל שכנינו. אנחנו נחזק את מעמדה של ישראל בעולם. נגן על כלכלת ישראל. ונעבוד קשה למען עתיד ילדינו. ב-22 בינואר, זה כנראה מה שתשמעו מהפוליטיקאים שלנו. אבל אם אתם רוצים לדעת למה הם מתכוונים באמת, ערוץ 10, בחירות 2013. יש לנו ארץ נהדרת!